אני שרון לוזון, יושב ראש אספת הנציגים של ארגון כוח לעובדים, משתתף ולוקח חלק במאבקי עובדים באשר הם שם. העבודה המאורגנת בישראל נתונה למסע רדיפה מצד הממשלה, מצד המעסיקים, מצד בעלי ההון. הדרך היחידה של עובדים מנוצלים, מקופחים, לשמור על זכויותיהם ולשפר את תנאיהם היא התאגדות. בכל המאבקים שניהלנו בשנים האחרונות, חברי הכנסת של חד"ש עמדו לצידנו, באו איתנו לוועדות בכנסת, אבל גם בשטח, גם בהפגנה, גם במשמרת המחאה. שותפות אמיתית שמגובה על ידי סיעה חזקה בכנסת, זה משהו שיכול להועיל למעמד העובדים שנלחמים על זכויותיהם. זו הסיבה שבגללה הייתי ונשארתי בחד"ש.